פסק הדין הוא בעצם מחדל של חוסר הרתעה בעקבות פסיקה מקלה מראש בהכרעת הדין. היה מספיק לראות את החיוך של המחבל בשביל להבין את הבעייתיות שיש כאן. אנחנו דורשים שלפחות בערכאה הבאה של העירור יחזור המצב לקדמותו, ובאמת ההרתעה תונחל כלפי כל הערכאות בבית המשפט. כמו כן, עניין תחשיב הנזק, התחשיב אמנם לתחשיב שגבוה מפיצוי פלילי רגיל, אך בסמכות בית המשפט לתת תחשיבים שישקפו את הנזק לפחות באומדנה, ולצערי תחשיב הנזק לא שיקף את הנזק האמיתי הקיים.